كده ريما اور دومبا مسلمة دوليك كان يا بي يا بي يا איזה יופי, אה? ואת מחזיקה פה חזק? תני לי רגע את היד, תני לי שנייה. ככה, תגיד, אני ציפור. ככה, תגיד, אני ציפור. אני יפה, ציפור. יואו, זה לא יאומן, נכון? נכון שזה לא יאומן? עכשיו, את רוצה לטפס יותר גבוה? זה פעם בחודש, לכן שלי יופי. וואלה, תאמיני לי, לא צריך פסיכולוג, לא צריך פסיכיאטר. אה, וגם לא רופא. כמה בנות עולות? מה, רק שתיים עולות? מה עם האחרות? אלה, אתם מצחיקות עד שאתם מגיעות למקום כזה מדהים? מתי תבואו עוד פעם? מה קרה לכם? זה לא כיף? זה לא כיף עולמי, מה? תאמין לי שזה בדיחה, למה שזה ככה זה עולה 400? בטח, מה? הפתעה, אז אני לא אספר. אנחנו כבר עוד מעט בגובה של הבניין, נכון? אה, טוב, יום הולדת. Come
להם שלום. איזה כיף, אה? תסתכל על הצבעים, תסתכל על הצבעים במים. איך שיחקת אותם במזג האוויר. אפשר, ואפשר, ואפשר, והנה אפשר היה, על המסר. ואללה, איך מגיע לך? אה? מה? מ-5 בדרך כלל כבר לא עושים, אני לא יודע. לא, זה תלוי בזה, לפעמים ב-4 כבר 4.5 הרוח מתחילה לרדת, אבל הימים האלה האחרונים זה אחלה. מתחייב למישהו וזה מגיע ואי אפשר, זה לא נעים. איזה תמונה יפה עכשיו יש לנו פה, כל המצנחים פה על יד אנחנו נטפס יותר גבוה מהם. צריך לראות? יאללה, צריך לראות? תראי, הופה, מעלית פה, תלחצי על המעלית, תרים את הבוהן, תראי בוהן, בוהן למעלה, בוהן, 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 ככה, זהו, בדיוק. התחיל לרדת, אז אני ברחתי. הוא שקוף, אתה לא יכול לדעת איפה נגמר העילוי. מתחיל הצינק, מה שנקרא, השקיעה. אמרתי לך שאנחנו נהיה גבוהים. ימינה, נה. עכשיו ככה, כשאני אגיד לך ימינה, את רוצה להיות טייסת משנה שלי? כשאני אגיד ימינה, את לוקחת נעל שמאל, מצליבה אותה מעל ברך ימין, יאללה. מעל ברך ימין. עוד, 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 תמשיכי. ולשכב ימינה, כן, לצליף, לצליף, תניח. פה. וואו, לא מבינים עברית, מה זה? יפה, עכשיו הפוך. הפוך, צד שני. יופי, ותשכבי שמאלה. כאילו שאנחנו באופנוע. וואו, וואו. יפה. קבלתי? קבלת, מה זאת קבלת? את טייסת משנה מדופלמת, מה? חכי חכי, ועכשיו ימינה, ימינה, פנה! בצורה כזאת אנחנו מנסים לקבל את הגובה, עולים שמאלה. ימינה. למרכז. אני רואה שהוא עולה שמה, אני אלך לכיוון ההוא. יש איפה נמצא אוויר העולה. ראיתי ששמה הוא עלה. גם אנחנו נפסים ושמאלה. מדהים, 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 הכל מדהים. תקליב את זה שמאלה, את רואה את האצטדיון של נתניה, שמאלה, שמאלה, הקשתות האלה. הדין החדש שמה, מאחורה, זה כל המזרח נתניה, כל השכונות החדשות. פה מקדימה זה עיר ימים, כל הבניינים הגדול הגבוהים האלה, ומאחוריהם זה פולג. ופה מוקמת הריביירה של נתניה. תסתכלי, הכל בתים פרטיים, בריכות שחייה, בתי מלון. שם גיגית. גיגית. מה לעשות, יותר טוב מכלום, לא? היה לו כסף לגיגית, הוא חוסך, הוא נוסע באוטובוסים ולא במוניות.